החבר הראשון שלנו, אסף רימון, הוא סטודנט לתואר שני בהיסטוריה כללית באוניברסיטה העברית, פעיל ומתנדב בבית הפתוח בירושלים, והוא הולך לדבר נושא המגעים, עיתון מיוחד בלימוד. תודה. שלום. אז קודם כל, המטרה שלי בהצגה הזאת היא להציג ממצאים מניתוח של כ-40 גיליונות של העיתון ההומוסקסואלי מגעים שיצא בישראל בשנות ה-80 וה-90. ובגדול אני מבקש לטעון שהעיתון תפקד כמרכז משמעותי בתהליך של בנייה ויצירה של קהילה הומוסקסואלית בתקופה שבה עדיין לא ממש הייתה קהילה הומוסקסואלית, ואני גם רוצה להראות איך בדיוק העיתון עזר לעשות את זה. ואולי לפני כן אני גם אבהיר שלהגיד לא הייתה קהילה הומוסקסואלית זה גם יש בזה מידה מסוימת של חוסר דיוק, כי יש ארגונים קהילתיים, יש את האגודה, יש את הוועד למלחמה באיידס, יש שירותי רווחה, יש את הקו הלבן, יש אפילו טריטוריה יחסית מובחנת של חיי לילה שברובם בתל אביב אבל לא רק, ואפילו ז'רגון ושפה. ולמרות כל זה, אני חושב שזה מאפשר לנו לדבר לכל היותר על קהילה בהתהוות או בתהליך, בעוד שמה שחסר ומה שאני חושב שהעיתון עוזר להוסיף זה נורמות וערכים משותפים, איזושהי פעולה קולקטיבית, תחושת שייכות היסטורית ופסיכולוגית. אתה מדבר על שנות ה-90, סליחה. כן, אני מדבר על... אתה לא יכול לא להזכיר קלף, זה לא יכול להיות. רגע, עוד לא... לא, כי מנית פה סדרה של בית קלף חזק. עוד לא... מנית סדרה של ארגונים ועיתונים, אז... עוד לא הגעתי לזה. אני אדבר גם על קלף. בקצרה, אבל גם על קלף. אז... במהלך שנות ה-90 אנחנו רואים איזשהו תהליך של הנכחה של הומואים וגם של לסביות במרחב הציבורי, וזה מגיע אחרי תקופה ארוכה של השתקה, תקופה שבה יש בעיקר בתקשורת הכללית דימויים וסטריאוטיפים שליליים. הומואים הם פדופילים, הם סוטים, הם חולים, ומשמעות הדבר היא שעבור הומו ממוצע משהו יכול כדי ללמוד על עצמו זה מתוך הדימויים השליליים הללו, או מתוך חוסר בדימויים בכלל. וזה אולי גם ההסבר הראשון ללמה בכלל יש עיתונות להט"בית, שזה לא מובן מאליו בכלל. בשנות ה-90 אנחנו מתחילים לראות איזושהי מגמה של הנכחה בציבור. אנחנו יכולים לראות את זה גם ממש מבחינת האירועים שאנחנו רואים שמתרחשים במרחב הציבורי, אם זה ב-88 ביטול חוק איסור משכב זכר, וב-94 ועדה למניעת אפליה בכנסת, וב-97 הקמת הבית הפתוח, וב-98 מצעד הגאווה, ודנה זוכה באירוויזיון. אנחנו רואים התעצמות באירועים, ככל שאנחנו נכנסים לתוך שנות ה-80 וה-90, אירועים במרחב הציבורי, ואני חושב שהעיתונים ההומואים, הלסביים, הם חלק מאותה מגמה וגם הם השפיעו על המגמה הזאת. אז אני הולך לדבר כאמור על מגעים, שהוא העיתון ההומוסקסואלי המסחרי הראשון בישראל, והוא יוצא בין 1987 ל-1994, והעורך שלו הוא מרק אריאלי, וכמובן אני אחתכת גדול אם אני אדבר עליו בלי להזכיר שהיו גם עיתונים אחרים נוספים לפניו, והיה אפילו ביטאון של האגודה, נתיב אחר שיצא, נתיב נוסף, נכון, סליחה, ובמקביל אליו, החל ב-88, באמת יוצא גם העיתון קלף חזק, שזה עיתון של ארגון קלף, קהילה לסבית פמיניסטי, ולמרות כל זה אני מתמקד בהרצאה כאן רק במגעים, ואולי גם כאן מגיע הרגע של ההתנצלות, כי אני מדבר בעיקר על הקהילה ההומוסקסואלית, בין השאר בגלל שהעיתון פונה לקהל ומייצר תוכן עבור הומוסקסואלים. אז פחות או יותר מה יש בעיתון בקווים כלליים? לוחות מידע, מקומות מפגש, מכתבים למערכת, חדשות ורכילות, טורי דעה, רעיונות אישיים,
גם דברים שאתם מצפים למצוא בכל עיתון אני מניח, וגם דברים שהם בבירור ספציפיים או ייעודיים וייחודיים להומוסקסואלים. אני במחקר שלי התמקדתי בשלושה מדורים עיקריים, מדור מכתבים למערכת, מדור חדשות ורכילות, המדור של איציק, ומדור מודעות היכרות, מגעים חמים. הסיבה שהתמקדתי בשלושת המדורים האלו זה קודם כל הם היו בין העקביים ביותר לאורך הגיליונות של העיתון, ומעבר לזה אני חושב שהם מייצרים מעין משולש מאוד נוח של יחסי העיתון לקוראים, יחסי הקוראים לעיתון, וגם יחסים של הקוראים האחד לשני בתיווך של העיתון. אוקיי, אז זאת השאלה בעצם שמלווה אותי, איך בעצם העיתון עזר לבנות קהילה או מה הוא עשה. אז אני רוצה לדבר על שלושה היבטים מרכזיים. אחד, קודם כל אמצעי להתקשרות והיכרות, מאוד בסיסי. השני זה יצירת תודעה פוליטית ואיזשהו עיצוב אידיאולוגי. והשלישי זה מודלים להבניה של התנהגות ואיזשהו מוקד הזדהות שסביבו התקבצו הומואים. ואני אפרט עכשיו לכל אחת מהנקודות הללו. אז קודם כל אמצעי להתקשרות והיכרות. אז במובן הכי בסיסי שיש, בעיתון יש רשימה של מקומות מפגש, החל מהטלפון של האגודה ואיך ליצור קשר, וכלה באיזה גנים ציבוריים אפשר ללכת לעשות בהם קרוזינג. סליחה, זה ממש קטן, אבל... שזה כשלעצמו מאוד מרכזי. חוץ מזה, כל פעם שמוקמות קבוצות חדשות או יש אירועים ומפגשים חדשים, העיתון מודיע על זה בתוך המדור של החדשות ורכילות. הנה דוגמה למשל על כאן בחיפה, הסבה מינית בעיר הצפונית. בשקט חיפה מתחילה לגלות סימני התעוררות, מועדון סטרייטי בשם פיבר שנמצא בקרמל, בכל יום שני משעה 11 עובר הסבה מינית ונתפקד כמקום מפגש לחבר'ה. אני חושב שזה משמעותי בגלל שהומו שנמצא בארון או הומו שלא מכיר הומואים אחרים לא יכול לדעת על הקיום של הדברים הללו בלי העיתון, והוא הופך את העיתון למאוד מרכזי מהבחינה הזאת. והנקודה השלישית שאני רוצה לדבר עליה זה המדור מודעות היכרות, שאני חושב שהיה מאוד מאוד מרכזי. קודם כל המדור היה מאוד מרכזי בעיתון עצמו, אם זה שהקוראים יכולים לפרסם במדור הזה בחינם. יש למדור נפח עצום בתוך העיתון, למעלה מ-100 מודעות בכל גיליון, מפרסמים על גבי השער של הגיליון כמה מודעות יש בפנים. זאת אומרת, רואים שזה מדור מאוד משמעותי. למה הוא כל כך חשוב או איך הוא כל כך תרם? קודם כל, החשיפה האיטית והאנונימית להומואים אחרים. בגלל שמדובר בעצם על היכרויות בדרך של תיבות דואר או טלפונים, זה מאפשר לך איזושהי דרך לשמור על האנונימיות שלך ולבחור בעצמך מתי אתה מתחיל באמת לפגוש אנשים במציאות. מעבר לזה אני חושב שיש גם אפקט פסיכולוגי עצום. כלומר, אתה יושב ואתה רואה 100 מודעות של 100 אנשים שבעצם גם הומואים וגם מחפשים וגם מנסים להכיר אחרים. אני חושב שיש לזה השפעה מאוד משמעותית על בן אדם שרואה דבר כזה וקורא את זה. ועוד דבר שאני רוצה לדבר עליו זה, אז באמת, המודעות הן פחות או יותר מה שאתם מצפים, זה גם מזכיר נראה לי את גריינדר ורואטרף היום, מהרבה בחינות, אבל חשוב לי להגיד, נכון שהיה שם חיפושים אחר סטוצים או החלפה של פורנוגרפיה, אבל גם ללא ספק היו שם אנשים שכתבו שהם מחפשים חברים וידידות. ואפשר להיות צינים לגבי זה, ובאמת אם מישהו כותב שהוא מתאר את האיבר מין הגדול שלו וכותב שהוא מחפש ידידות אמת, אז כן, אז אפשר להבין שאולי זה לא לגמרי מה שהוא מחפש, אבל אין לי שום ספק שחלק ניכר מהאנשים האלה באמת חיפשו חברות, כי זה הייתה הדרך למצוא, לא הייתה להם אלטרנטיבה. היבט נוסף זה יצירת תודעה פוליטית ועיצוב אידיאולוגי. אז קודם כל ברמה הפשוטה ביותר, העיתון מדווח על חדשות גאות בארץ, בעולם, למשל הומופוביה בבריטניה. זה משמעותי כי אין לנו מקום אחר לקרוא על זה, זאת אומרת, אלא אם כן אתה מנוי לאיזשהו עיתון בינלאומי, אתה לא תשמע על הדברים האלה, אם זה אירועים להט"בים בישראל או אם זה מקרה הומופוביה שקרה לפני כמה...
זה הדרך ללמוד את המידע. מעבר לזה גם העיתון מתפקד כמעין נקודת גישה לקהילה הבינלאומית. הוא מחבר אותך לתכנים או לאירועים שמתרחשים גם בעולם. קריאה לאקטיביזם, מתחבר מאוד יפה להרצאה קודם על גן העצמאות. אז למשל, יש כאן דוגמה של בחור שכותב מכתב למכתבים במערכת ומספר על זה שהוא היה בגן העצמאות וחבורה של נערים ניסו לבוא ולהפחיד אותו ואת החבר שלו שהיו שם והם לא ברחו. והוא קורא להומואים אחרים, אני חושב שהחבר'ה צריכים לתפוס קצת אומץ. הוא קורא לאנשים שקוראים את העיתון, תהיו קצת יותר אמיצים בהתנהלות שלכם. וזו קריאה אחת שמצטרפת לקריאות אחרות שגם הובילה בסופו של דבר ליוזמה של העיתון, ובשנת 91, בקיץ של 91, הוקמו משמרות הגנה בגן העצמאות ששוטטו שם והגנו על ה... אני חושב שבהקשר הזה לא דווקא הגנה מהמשטרה, זה אולי יותר מאוחר, אבל כאן זה ממש מביריונים. והדבר האחרון שאני רוצה להתייחס בהקשר הזה זה העיתון מתפקד כפלטפורמה לקיים איזשהו דיון פנים קהילתי. איך הקהילה שלנו נתפסת החוצה? והדוגמה הכי בולטת זה הפורנוגרפיה. בעיתון הייתה פורנוגרפיה. זאת אומרת, עירום מלא ו... כן, חשוף. ובגדול, במכתבים למערכת לעיתון, יש לנו שני קצוות מאוד ברורים. יש את אלה שאומרים, תפסיקו, האיברים האלה לא מוסיפים, בבקשה, תעלימו את הפורנוגרפיה מהעיתון, אל מול אלה שאומרים, אתם מתחילים להשתפן, שימו יותר תמונות, אם אפשר גם, גם סיפורים אירוטיים. והדיון הזה הוא דיון שנמשך ותופס נפח עצום במכתבים למערכת. יש 15 מכתבים לפחות שאני בחנתי, שמתעסקים רק בזה. ואני חושב שקודם כל זה מציג את העובדה שיש לנו כאן שתי עמדות אידיאולוגיות מנוגדות של עמדה שמרנית שמנסה להיטמע בחברה הכללית ולהציג את הקהילה ההומוסקסואלית בתור משהו קצת יותר מתון וכמו כולם, אל מול קבוצה קצת יותר רדיקלית שלא רוצה להיטמע ורוצה להבליט אולי את השונות שלה. אבל יותר חשוב מזה בעיניי זה העובדה שהדיון הזה מתנהל, וזה אומר שזה חשוב איך העיתון מציג את הקהילה כלפי חוץ. התדמית של ההומואים שקוראים את העיתון חשובה להם, חשוב להם איך העיתון מייצג אותם, הם רוצים שייצגו אותם כראוי. הנקודה השלישית והאחרונה שאני רוצה לדבר עליה זה מודלים להבניית התנהגות. אז קודם כל, דיווחים מחיי הלילה במדור החדשות ורכילות של איציק, הוא מביא לעתים קרובות, הוא ממש מתאר איך היה במופע החשפנות במטרו, איך היה בביקור בסאונה החדשה שנפתחה. הנה זה מופע חספנות במטרו, וזה ממש משמעותי לאנשים שלא יכולים להגיע לאירועים הללו, לאנשים שלא יכלו להיות שם בעצמם כי הם בארון, כי הם לא לוקחים חלק בחיי לילה, כי הם מפחדים. הקריאה של הדברים הללו בעצם מאפשרת להם חוויה מיד שנייה של מה זה אומר להיות חלק מהתרבות או הקהילה ההומוסקסואלית. מה זה תרבות הומוסקסואלית בתקופה שאולי הם לא לוקחים בה עדיין חלק? הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה באותו הקשר, אנשים שהם בארון ולא יכולים לקחת חלק, העיתון מתפקד גם כאיזושהי פלטפורמה לשיתוף בחוויות אישיות, ואולי החוויה הבולטת ביותר שמשותפת זה הנושא של יציאה מהארון. משותפת בכל כך הרבה עד שבאיזשהו שלב בגיליון 31 יש לזה מדור משל עצמו, מדור שנקרא מחוץ לארון. אז הנה כאן דוגמה למשל לחייל שמספר שהוא השאיר את הגיליונות של מגעים נעולים במגירה שלו, והוא פעם אחת שכח לנעול והוא ראה שמישהו הסתכל ומצא את הגיליונות, ובמזל הבחור שהסתכל היה חייל הומו בעצמו והם הפכו להיות זוג ויש כאן סוף שמח והחייל הוא מאוד מאושר. אני חושב שהמקום שהסיפורים האלה קיבלו בתוך העיתון זה לא מקרי. זה חלק מאוד משמעותי, קודם כל בגלל שאין דרך, לא אין דרך אחרת, אבל זו הדרך אולי ללמוד ולשמוע חוויות של אנשים אחרים של יציאה מהארון. איפה עוד תשמע אליהם, כן, אתה מכיר כמובן הומואים אחרים. יש כאן גם קו מאוד ברור של העיתון של כדאי לצאת מהארון,
ויציאה מהארון טובה גם לפרט וגם לכל הקהילה. יש כאן גם אקט מסוים של חניכה. העיתון חונך את ההומואים הטירונים, איך בעצם אפשר לצאת מהארון, הוא מספק להם מעין תסריטים של מה עשוי לקרות אם אתה יוצא מהארון, לאן זה עלול להתגלגל, מה יהיה, והתסריטים האלה הם משמעותיים בגלל שהם גם מספקים מעין הכנה מוקדמת למעשה הזה, וגם אולי את התמיכה של אנשים שכבר עשו את זה ויש להם ניסיון. אז לסיכום, אני חושב שמאוד מאוד ברור שלעיתון בהחלט הייתה תרומה במספר רבדים. אני התמקדתי רק בשלושה מדורים, אבל אני חושב שיש מקום להרחיב את הדבר הזה, ואני גם הולך לעשות את זה, לראות מה קורה בעיתון של קלף, של קלף חזק, ומה התרומה שלו, ואולי אפילו גם יותר מאוחר לזמן הוורוד, ועד שאנחנו מגיעים בעצם ולחבר אותנו להיום. תודה.